عشر دقائق. عشرة. شكرا جزيلا. تفضلي. במעבר חד, מה שנקרא. חבריי וחברותיי, חברות הכנסת, אני הגעתי למסקנה שבשלב הזה של המאבק שלנו בחוק המגונה הזה שנקרא חוק ההמלצות, הדבר היחידי שיכול, שאפשר עוד להשמיע זה פשוט סתירה. ולכן אני רוצה להודות לשמואל הספרי שנתן לי את הטקסט ואת הרשות להשתמש בו. פולישוק עם ארז המאבטח והנהג, הטלפון מצלצל, ארז המאבטח, השר זאת שוב אשתך, פולישוק תתעלם, תלחץ תתעלם, טלפון אחר מצלצל, ארז המאבטח, השר זאת שוב אשתך, פולישוק תדחה, תלחץ השתק, תתעלם, ציון, אחרי שתוריד אותנו, סע אליי הביתה לנתניה, קח את המזוודות ותביא לחדר במלון. ארז המאבטח, זאת תקומה, פולישוק תענה, ארז בוקר טוב, תקומה, את פולישוק דחוף, פולישוק, פולישוק בוקר טוב, תקומה, בוקר לא משהו, תשמע, זה רק שמועות בינתיים, אבל אמרו לי שיש חקירה של מבקר המדינה, הוא הולך לפרסם דוח ואמרו לי שאתה קשור לנושא, פולישוק, סליחה? מה העניינו של מבקר המדינה, היחסים ביני לבין אשתי? איזה חוצפה זאת? לאיש הזה אין גבולות. תקומה, פולישוק, תירגע, בסדר? זה לא קשור לגירושין שלך. פולישוק, גירושין? מי אמר גירושין? רגע, בגלל זה התקשרה? תקומה, פולישוק, הוא חוקר איזה פרשת שחיתות חמורה במשרד המשפטים. פולישוק, שחיתות? אז תגידי שחיתות, כבר נבלתי. תקומה פוגשת את פולישוק וארז בכניסה. בהמשך המסדרון עובר חבני, שואב אבק. תקומה, אלוהים, זה התפקיד שלי, אני יועצת תקשורת. אז אני רק מספרת לך, לפני שזה מתפוצץ, אתה מגיב כאילו אני מבקר המדינה, אני יכולה גם לא לספר, תקבל את זה יחד עם כולם. עדיף ככה, פולישוק. כל פעם שאת מתקשרת, אני מקבל פרפור בלב. תקומה, סבבה, תהיה בריא. פולישוק, חכי רגע. חבני, שלום, חזרת לעבודה, הכל בסדר? חבני, כן, ברוך השם. פולישוק, אולי המבקר על זה, אולי המבקר זה על חבני, עשו מכרז? חבני, כן, שמחה תפרה, מכרז, הכל בסדר, הכל מאושר. גם אני מאושר. השר, אני הצטערתי לשמוע על הגברת. פולישוק, אתה רק תנקה, טוב? אל תצטער ואל תנחם אותי. כל אחד שיעשה את התפקיד שלו. סליחה, אני מצטער. הנה, זה התפקיד שלי. כל היום להתנצל, רק להתנצל. בוקר טוב, סליחה, תודה, יום טוב. תקומה, בכל מקרה כדאי שנהיה מוכנים. פולישוק, למה? זה קשקוש, זה לא נכון. תקומה, מה קשקוש? פולישוק, מה שאומרים עליי, המבקר. תקומה, איך אתה יודע מה הוא אומר? פולישוק, מה שהוא לא יגיד זה קשקוש, אני לא מושחת, נקודה, לא השחטתי, לא שיחטתי, לא שחטתי, תעזבו אותי כבר. נכנסים תקומה, ארז ופולישוק, סולי מגיעה מחדרה. פולישוק, או, סולי, בוקר טוב. סולי, לא טוב. בוקר, לא טוב. פולישוק, מה, הדוח הזה? סולי, שמעתי מאשתך השנייה. פולישוק, רגע, מוני קשורה לזה, בטח, מוני קשורה לזה, היא במלחמה איתי. סולי. התקשרה רוחה להרלשית שלך ממשרד המשפטים. הכל רותח שם, אנשים בהיסטריה. אומרים שזה... שנייה, סליחה רגע. תקומה. לכי לחדר שלך, תעשי גוגל פולישוק, תבדקי תוצאות בחדשות, תבדקי פולישוק שחיתות, פולישוק חומי, פולישוק מבקר המדינה. תקומה. אני אעשה מה המחשב הזה? סולי. טוב, נפתח את זה, למה לא? אני מבקשת שתגשי לחדר שלך כי אני צריכה לדבר עם השר על דברים שאסור לך לשמוע. תקומה. אני אסום את האוזניים, לא שומעת כלום. סולי. הבחורה הזאת מתלבשת כמו גולדה מאיר. תקומה, אמא שלך מתלבשת כמו גולדה מאיר. פולישוק. קדימה, אופי החוצה. יוצאת. פולישוק, מה זה יכול להיות? סולי. לדעתי, זה המינוי של השופט שחומי הכריח אותך למנות. פולישוק. אבל לא מיניתי, את לא זוכרת, יצאתי באמצע. באמצע הישיבה, לא מיניתי שום שוטט, שום שופט. סולי, אבל הסכמת למנות. פולישוק, זה שחיתות, לעבוד על חומי שלי, זאת גבורה, לא שחיתות. סולי, במשרד המשפטים אומרים ששר המשפטים הוא נושא החקירה. זה או אתה, או הוא, או שניכם. פולישוק, אין לי שום קשר עם חומי, לא דיברתי איתו, ואחרי הרעיון עם מוניק הוא מת מבחינתי. הטלפון מצלצל. כן, לא עכשיו, מי זה? ויקי, השר חומי שליט על הקו, חומי, פולישוק, סולי, ברוך מחיי מתים. חומי, סולי בחדר, פולישוק,
פולישוק אומר, כן חומי. חומי, ודאי שמעת על הדוח של המבקר שעומד להתפרסם. פולישוק, כן, זה משהו בקשר אליך משהו? חומי, מה זה הצפצוף? אתה מקליט אותי? נהיית מתוחכם צ'יק. פולישוק, מה? לא, זה אס-אמס, קיבלתי אס-אמס. חומי, תקשיב טוב עכשיו. את לבד בחדר? פולישוק, כן. חומי, זה בעניין המינויים שעשית כשנכנסת לתפקיד. פולישוק, אתה שכחת? בסוף לא מניתי את השופט. חומי, לא השופט, עשית מינויים אחרים. פולישוק, עשיתי כל מיני קטנים, דיינים דרוזים, איזה שמי קרקעות. חומי, אז כנראה אחד מהם. פולישוק, לא נראה לי. חומי, אתה מעצבן אותי, אל תיתן לי פרשנות והערכות, רק תעשה מה שאומרים לך. פולישוק, מה אני צריך לעשות? חומי, הדוברת שלך תוציא הודעה בשמך, תרשום. כל המינויים שנעשו על ידי השר לעניינים משפטיים נעשו בתום לב על פי הנהלים ובאישור הוועדה. תחזור. פולישוק, דום לב. חומי, וחוץ מההודעה הזאת, אתה לא מתראיין, לא מגיב, אתה מתאבן, כופה למוות. פולישוק, כמטאפורה, כן? חומי, חשוב שתדע שכל השיחות שלי איתך מוקלטות, כל הפגישות מתועדות וכל המיילים שמורים, כולל השיחה שבה התחייבת למנות מינויים כתמורה לטובה שעשיתי לך במלל. אולי כדאי שתרשום את זה לעצמך ותשים לך באיזה מקום בולט. פולישוק, לא חושב שזה רעיון טוב. חומי, אתה צודק. פולישוק, כן, אני איש מאוד כבד. אני יודע, ואני יושב לך על הכתפיים. פולישוק, אני מרגיש. חומי, תזכור את זה, אני לא אפול לבד. ויקי באינטרקום, פולישוק, תסתכל באינטרנט, מחלקה ראשונה, יואב יצחק. תקומה קורית. על חשדות למניעים פסולים במינוי גיל קורדובה לתפקיד השמי הממשלתי הראשי. על פי החשד הודח השמי הקודם דוקטור שימי בלילי במפתיע לפני תום כהונתו כדי לפנות מקום לשמי נוח יותר וקפדן פחות. כזכור, לובטה כהונתו של דוקטור בלילי. פולישוק, שני שמיים הולכים מכות ואני מושחת? מה לי ולסיפור הזה? סולי, אתה לא מבין? פולישוק, לא, אני לא מבין. סולי, אופי החוצה. תקומה, מה, זה החדר שלי, משוגעת. סולי, תעיף אותה. פולישוק, תקומה, תעופי החוצה. תקומה, אתה יודע מה? אני מצדיקה את מוניק. בכל מילה, אני מצדיקה את מוניק. מעיף עליה תיק, היא בורחת. פולישוק, אז זה לא מינוי קטן, זה מינוי ענק. סולי, זה האיש הכי חשוב בעסקאות נדלן. אם יש מחלוקת על שווי הקרקע מול מנהל מקרקעי ישראל, זה האיש שמחליט. אין מעליו אף אחד. פולישוק, אני לא מעליו בתור שר לעניינים משפטיים? סולי, אתה לא מחליט מה שווי הקרקע. הוא כן. אם הוא מפריע לך או לחברים שלך, אתה יכול להדיח אותו ולמנות חדש. חומי עבד עלינו ואנחנו אכלנו את זה כמו ילדים. פולישוק, אבל הוא עשה לי את המוות עם השופט הזה. סולי, הוא לחץ עם השופט כדי שנפצה אותו עם השמי. השמי הזה בטח מעורב בעסקאות נדלן עם החברים הקבלנים של חומי, של ראש הממשלה. פולישוק, אז כל המינוי שלי היה כדי שאני אמנה את הקורדובה הזה לשמי ראשי. סולי, מילא אתה, הוא ידע שאני לא אתן לך למנות את השופט. אני עזרתי לו בלי להרגיש. פולישוק, אז זה מה שאני אספר, אני אספר איך יתרו אותי. סולי, פולישוק, אתה לא יכול להגיד כלום. חומי יכול להוכיח שמינית את השמי הזה תמורת רווח פוליטי, שזו הייתה עסקה, מינוי תמורת מינוי. פרשת שמי רמאי. פולישוק, את מדברת עכשיו לו, זה באמת שחיתות. סולי, זאת באמת שחיתות. פולישוק, זה שחיתות. סולי, אז מה זה שחיתות? פולישוק, לא יודע, אבל אני לא מושחת, הייתה לי סיבה מאוד טובה. סולי, כן, האחרים תמיד מושחתים, לא אני. לי יש סיבה טובה. תודה רבה לפולישוק, לחברת הכנסת מרב מיכאלי.